לפני שמתחילים במהות, כמה מילים על קוסמטיקה, אסתטיקה ושכל ישר. ההתבטאויות הטיפשיות והזכוכות של היממה האחרונה הם ההוכחה לתובנה הנצחית. סייג לחוכמה שתיקה. כמו שדוביץ' שווייצר הגדול היה אומר, למה הדג על הצלחת? כי הוא פתח את הפה. עכשיו מהות. בספטמבר 1988 יצא לאור ספרו הרביעי של הסופר סלמן רושדי, פסוקי השטן. ב-14 בפברואר 1989 הוציא אייתולה רוחלה חומני פתווה המורה לכל המוסלמים על הוצאתו להורג של רושדי. ב-12 באוגוסט 2022, אדי מטר, בן 24, תושב ניו ג'רזי, ניסה להגשים זאת. We begin with breaking news. Author Salman Rushdie attacked on stage in western New York. It happened in Chautauqua. That's about 70 miles southwest of Buffalo. Video shows people rushing to the stage to help Rushdie at Chautauqua Institution. He was about to give a lecture when police say a man stormed the stage and stabbed him in the neck. בדרך, עד אז היה הרבה מוות. 12 אנשים נהרגו במהומות נגד הסבב במומבאי, 6 בפקיסטן, גם במצרים ובמקומות נוספים. ב-91 נרצח בטוקיו מתרגם הספר ליפנית. ביריד הספרים הבינלאומי שנערך בירושלים ב-1989, מנכ"ל הוצאת וייקינג האנגלית, המו"ל של הספר, הורה לא להציג את הספר. בסופו של דבר הספר תורגם לעברית, יצא לאור בהוצאת כתר בשנת 1989, ללא שם המתרגם. תרגם. הרב הראשי דאז, אברהם אלקנה כהנא שפירא זצ"ל, הרב אברום, קרא לאסור על פרסום הספר וטען כי תוכנו לא אנושי ולא מוסרי. מנכ"ל משרד הדתות זבולון אורלב ביקש ממנכ"ל הוצאת כתר לשקול מחדש את הוצאת הספר בשל הפגיעה ברגשות המוסלמים. מי שנלחמו בעד חופש הביטוי היו חבר הכנסת יוסי שריד ושר החינוך יצחק נבון. צריך להראות לחומני מאיפה משתינים הדגים, התגרה שריד. ויוסי שריד צדק, חופש הביטוי מקודש ואסור להיכנע לאלימות. פרסום הספר לא היווה צעקת אש בתיאטרון מלא כהגדרת השופט הולמס, אלא מקרה מבחן לכוח העמידה של המערב על חופש הביטוי. ואחרי שאמרנו את המובן מאליו, את הברור מאליו בעיניי, ברור גם שדרישה נניח מבעל בית דפוס מוסלמי להדפיס את פסוקי השטן, לא רק שאינה הגיונית ומעשית, היא גם לא מוסרית. לבזות את המוסלמי, חסרים בתי דפוס. ולו יצויר שהסופר רושדי היה מגיע לארץ ומבקש לקיים אירוע החתמה על ספרו המפורסם באולם אירועים באום אל פחם. כן, האם יש איזשהו כוח בגלקסיה שהיה יכול לכפות אירוע כזה? נעבור לסיפור אחר, על אופה. יום אחד נכנסו שני גברים חביבים למאפייה של ג'ק פיליפס בקולורדו ארצות הברית. הם ביקשו להזמין עוגת חתונה, לחתונתם. מצטער, אמר פיליפס, זה מנוגד לאמונתי הדתית הנוצרית. בתגובה הגיש הזוג הפגוע תביעה נגד פיליפס בבית המשפט בקולורדו. עד מהרה האירוע הפך לסערה ארצית במהדורות החדשות וברשתות החברתיות. פיליפס הוכה כגזען, הומופוב וחשוך. מאותו רגע חייו הפכו לגיהנום. פעילים להט"בים ניפצו את חלון הראווה במאפייה שלו. גרפיטי רוסס על הקירות של הבית שלו. משפחתו הוטרדה על בסיס יומיומי, והודעות שנאה ושטנה נשלחו לנייד שלו. בית המשפט בקולורדו פסק כי החוק אוסר על פיליפס לסרב לשרת אזרחים על רקע נטייתם המינית. אבל אז הגיע טוויסט בעלילה. פיליפס, נוצרי עקשן, הגיש עתירה לבית המשפט העליון בארצות הברית. בקליפת אגוז, העליון האמריקאי הפך את החלטת בית המשפט בקולורדו. הטיפול של בית המשפט בקולורדו, קבע העליון האמריקאי, מבטא עוינות לדת ומפר את חופש הדת במסגרת התיקון הראשון לחוקה. הנה פיליפס מגיב בדמעות לפסק הדין. I was thrilled. The United States Supreme Court has decided that we can try and enter the wedding business again and realize that I serve everybody and it's just that I don't create cakes for every occasion that people ask me. ועכשיו אלינו, מאז פרסום הכוונה לבצע רפורמה שתאפשר לבעל עסק לסרב ספק שירות שמנוגד לאמונתו הדתית, בדיוק כמו המקרה של האופה מקולורדו. המחאות סוברות תאוצה, וכצפוי הגיע אתמול לעולמות התוכן של אושוויץ, פינת דרום אפריקה. האפרטהייד היה חוקי, נכתב באחת הכרזות. השואה הייתה חוקית, העבדות הייתה חוקית. חוקי זה עניין של כוח, לא של צדק.
ליד פרי, עירה טלאים ללהט"בים במדינת הרייך היהודית החדשה. כדי להוריד טמפרטורת ההיסטריה, היא הוסיפה גם טלאי לנשים, טלאי לאשכנזים, טלאי לשמאלנים וטלאי לערבים, פלוס הוראות למשתמש. אנא עינדו את הטלאי המתאים לפני כניסה לעסק סלאש חנות. דובר צה"ל לשעבר, אבי בניהו, צייץ שאנו צריכים לבקש סליחה מיאיר גולן על כך שנבואתו על זיהוי התהליכים מתגשמת בימים אלו. בנדב אייל שלף מארכיון מספח פנימי של מפלגת נועם מלפני 3 שנים שמסמן להט"בים בתקשורת. אייל שכח לציין, כאמור, שמדובר בתחקיר ישן, תחקיר שמבוסס על כתבה גלויה בוואלה, יש גם ערך בוויקיפדיה. האמת, לא זוכר חרדה כזו כשהמגזין ליברל, שנדב אייל כתב בו, פרסם רשימה שמית של חובשי כיפות סרוגות תחת הכותרת עליית הכיפות הסרוגות, דרכם של הדתיים לאומיים לכיבוש מעוזי הישראליות. או ממאמרים עם פחות סאבטקסט, כמו זה של קובי ניב מהארץ, יסולקו הכיפות מצה"ל. כעת נעבור לטיעון עצמו. נסכים שחופש הביטוי הוא ליבת המהות הדמוקרטית. בזמנו, ארז תדמור ואנוכי כתבנו את הספרון נק בחרטה. האם היה נכון להכריח בעל בית דפוס ערבי להדפיס את הספר בערבית? או למשל, לספק מדבקות עם הכיתוב נק בחרטה? ומה היה קורה לו בעל אולם ערבי היה מסרב לקיים באולם שלו חתונה של להט"בים? גם אז התגובות היו מעולמות התוכן של היטלר, גבלס ואקציות? כמובן שלא. יש הבדל גדול בין סירוב לספק שירותים לגופו של אדם, להלן גזענות, לבין סירוב לספק שירות בגין שיקולי מצפון ודת, במידה ונותני שירות אחרים יכולים לספק אותו, להלן חופש דת. העניין הוא שבמחנה המרכז שמאל צעקות קץ הדמוקרטיה מופיעות רק בהתאם לזהות המפלה. יש לו כיפה, אפליה, גזענות, שנאת זרים. אין לו כיפה, חירות הפרט, שמירה על צביון וחגיגה לדמוקרטיה. והתחושה שלי שלא שוויון, לא חופש, לא אפליה מעניינים אותם. מאחורי כל הסיסמאות מסתתר משהו אחר לגמרי, ישן מאוד. בסופו של דבר המחשבה החילונית האידיאולוגית היא מחשבה ספקנית, היא מחשבה שבוחנת את עצמה, היא לא פועלת על פי איזשהו רב שאומר לה משהו והיא הולכת אחריו. אפשר לדון עד כמה באמת הוא עושה את זה בצלילות דעת או תחת שטיפת מוח ואינדוקטרינציה של כל החיים כשהוא עובר. שטיפת מוח, אוקיי, תזכרו, מבחן סלמן רושדי.